אז איך בונים תפריט לבד? תבינו מה המטרה שלכם קודם ולאן אתם רוצים להגיע. אם אתם בעודף של מעל 500 קלוריות ביום, אתם תצברו המון שומן, שיהיה לכם מאוד קשה להוריד אותו אחרי זה. אבל אנחנו חייבים לשלב את זה ביום יום כדי שהתהליך שלנו יחזיק לאורך זמן. אתם לא חייבים מאמן בשביל לבנות לעצמכם תפריט. ובסרטון הזה אנחנו הולכים לעבור צעד בדרך לתפריט שלכם. יש לנו 5 שלבים סך הכל, אז תהיו מרוכזים. שנייה לפני שאני צולל לכל התוכן הפרקטי, יש פה ערוץ יוטיוב חדש פתחתי על כל נושא הכושר והתזונה ודברים שעוד לא שמעתם מהם. זה הזמן לפרגן לי טיפה, נסו לערוץ, שימו סאב, שימו לייק, תעבירו את הפעמון להכל שתהיו הראשונים לראות כל סרטון חדש שיוצא, ויאללה בואו נתחיל. זה הזמן להוציא מחברות ועטים כי זה הולך להיות מאוד מהיר וממוקד. תהיו מרוכזים, בסדר? יש 5 שלבים לבניית תפריט. שלב הראשון זה להבין מה המטרה שלכם בכלל. יש כאלה שצריכים לעלות במסת שריר, יש כאלה שרוצים להתחתב, יש כאלה שרוצים לשמור על המשקל גוף שלהם, פשוט לשנות הרכב גוף, לעלות מסת שריר ולהוריד אחוז שומן. תבינו מה המטרה שלכם קודם ולאן אתם רוצים להגיע. השלב השני זה מה ה-BMR שלכם. BMR זה אומר מה המאזן הניטרלי שלכם. מה סך קלוריות היומי שאתם צריכים לצרוך בשביל לא לרדת ולא לעלות במשקל. זה מושפע מהגיל שלכם, מהגובה, מהמשקל גוף, מכמה אתם פעילים ביום יום, כמה צעדים אתם עושים, כמה אימונים אתם עושים בשבוע. איך אנחנו מגיעים למספר הזה? מאוד פשוט. תוך כדי שאתם איתי בסרטון, תפתחו בדפדפן אחר, תכתבו מחשבון צריכת קלוריות. האופציה הראשונה או השנייה שם תופיע של אתר פודס. זה לא כזה משנה איזה אתר, אבל בואו ניקח את האתר הזה לדוגמה. תיכנסו לאתר הזה ותזינו שם את הנתונים שלכם, משקל, גובה, גיל ורמת הפעילות הגופנית שלכם. אל תפרגנו יותר מדי בפעילות הגופנית, תהיו אמיתיים עם עצמכם. המספר שיצא לכם שם זה ה-BMR, כמה קלוריות אתם צריכים לצרוך בשביל להישאר על אותו משקל, מאזן ניטרלי. שלב שלישי, מהמספר הזה זה תלוי מטרה. אם המטרה שלכם זה לעלות במסת שריר, אז הטווח שלכם זה עד 500 קלוריות מעל המספר. אם המטרה שלכם זה להתחתב, עד 500 קלוריות מתחת למספר. למה אני לא רוצה ללכת יותר מה-500 לכל כיוון? בואו ניקח סתם דוגמה, תהליך של חיתוב. אם אני בגירעון של מעל 500 קלוריות ביום, כבר השריר שלי יתחיל להיפגע. זה אומר שאם אני מכניס לגוף הרבה פחות ממה שהוא צריך בפועל, מהניטרלי, אז הוא ייקח את האנרגיה הזאת ממקומות אחרים, וחלק מהמקומות זה מהשריר שלכם. אז לא לעבור את ה-500 קלוריות. אלא אם כן אתם מתחילים מנקודה ממש גבוהה. בן אדם ששוקל 120, 130 פלוס והוא צריך לרדת יחסית קיצוני במשקל, אז אין בעיה גם לעבור טיפה את ה-500 קלוריות, אבל רק במצבים האלה. אותו דבר במסה, אם אתם בעודף של מעל 500 קלוריות ביום, אתם תצברו המון שומן, יהיה לכם מאוד קשה להוריד אותו אחרי זה. עוד פעם, אני לוקח גם את הכיוון הזה, אם אתם במצב קיצוני של כמעט אנורקסיה או אנורקסיה, אז אפשר טיפה לעבור את ה-500 קלוריות, כי אין לכם בעיה לצבור עוד שומן. יש המון מתאמנים שמגיעים אליי והם לא צריכים לא לרדת במשקל ולא לעלות במשקל. המשקל שלהם תקין, אבל הרכב גוף שלהם לא טוב והם רוצים לשנות אותו. זה אומר שהם רוצים להישאר על אותו משקל קיים, אבל לעלות במסת שריר ולהוריד אחוז שומן. זה אומר שאותם אנשים, אם זה אתם, תיקחו את המספר שיצא לכם וזה הכמות קלוריות שאתם צריכים לצרוך ביום. שלב רביעי, אחרי שהגעתי לכמה קלוריות אני צריך לצרוך לפי המטרה שלי, איך אני מחלק את הקלוריות לכל אבות המזון. בואו נעשה סדר. אני אקח את עצמי כדוגמה ואתם תשתמשו במספרים שלכם. נגיד והניטרלי שלי הוא 2500 קלוריות ואני רוצה להיכנס לתהליך של חיתוב, אני אעשה לעצמי תפריט של 2000 קלוריות. אבל 2000 קלוריות זה הסך קלוריות היומי, מפה אני מחלק את זה. אנחנו נתחיל מהחלבון כי הוא הכי חשוב, אין מה לעשות. אז הטווח האידיאלי לאוכלוסיית המתאמנים זה צריכת חלבון של בין 1.6 ל-2.2 גרם חלבון על כל קילוגרם משקל גוף. זה אומר שאם אני 75 קילוגרם, אני אקח את החלק העליון של הטווח, שזה 2 גרם חלבון על כל קילו משקל גוף, שיהיה לנו נוח לחישוב פשוט. אז 75 קילו משקל גוף כפול 2 גרם חלבון, יוצא לי 150 גרם חלבון ביום. עכשיו מי שלא יודע, גרם אחד של חלבון שווה ל-4 קלוריות, אותו דבר פחמימה, ושומן, גרם אחד של שומן שווה ל-9 קלוריות. תזכרו את זה, אנחנו צריכים את זה להמשך. זה אומר ש-150 גרם חלבון ביום שאני צריך לצרוך כפול 4 קלוריות על כל גרם חלבון, זה אומר 600 קלוריות ביום מתוך ה-2000 האלה נכנסות לי מחלבון. סיימנו עם החלבון, בואו נעבור לשומן. לגבי שומן אנחנו צריכים לצרוך אזור ה-0.8 גרם שומן על כל קילו משקל גוף. זה אומר שאם אני 75 קילוגרם, אז 60 גרם שומן ביום אני צריך לצרוך. ואם אתם זוכרים, גרם אחד של שומן שווה ל-9 קלוריות, זה אומר 540 קלוריות שמגיעות לי מהשומן. יש לנו בינתיים 600 קלוריות מחלבון, 540 קלוריות משומן. לפני שאני עובר לפחמימות, זאת שיטה שאני מאמין בה מאוד ואני ממליץ לכם להשתמש. לפני הפחמימות, קחו לעצמכם 10% מהסך קלוריות היומי. זה אומר שאם הסך קלוריות היומי שלי 2000, אז 200 קלוריות ממנו יבוא לי כקלוריות חופשיות. זה אומר 200 קלוריות יש לי כל יום, אני יכול להכניס איתם מה שבא לי. גם נכנס החטיפים
יפים, השוקולדים, כל אחד עם הסטיות שלו, אבל אנחנו חייבים לשלב את זה ביום יום כדי שהתהליך שלנו יחזיק לאורך זמן. כל הצ'יט מילים והצ'יט דיי שאנשים עובדים איתו לא עובד. אחרי שסיימתי עם הקלוריות חופשיות, אנחנו עושים 2,000, שזה הסך קלוריות היומי, מינוס הקלוריות שיצאו לנו בחלבון, מינוס השומן ומינוס הקלוריות חופשיות. אנחנו מגיעים לכמות קלוריות שאנחנו צריכים לצרוך מפחמימה, שזה 660 קלוריות שנכנסות מפחמימה. זה אומר 165 גרם פחמימה ביום. אז אחרי שהגעתם לכמה קלוריות אתם צריכים לצרוך מכל האב מזון, בואו נעבור לשלב החמישי. מפה יש לכם שתי אופציות. או שאתם הולכים לעבוד עם תפריט מסודר שתתאימו אותו לפי הערכים שיצאו לכם, או שאתם עובדים עם אפליקציה שסופרת קלוריות. ממליץ על MyFitnessPal, לי הכי נוחה פשוט. אתם יכולים להזין באפליקציה את הערכים שיצא לכם, כמה גרם חלבון, פחמימה ושומן אתם צריכים לצרוך ביום, והיא עושה לכם את החישובים לבד. תכניסו לשם את המאכלים שאתם אוכלים, וכן, זה אומר שאתם צריכים לשקול את האוכל שלכם. לצערי עדיין לא המציאו משהו יותר מדויק מלשקול אוכל, אז אם אתם רוצים לדעת בוודאות שאתם הולכים להגיע לתוצאה, תשקלו את האוכל ואל תתעצלו. אז ככה אנחנו בונים תפריט, חברים. תכתבו לי בתגובות מה המטרה שלכם וכמה קלוריות יצא לכם בחישוב. אנחנו ניפגש בסרטון הבא.